נדון במעגלים השונים של האדם ומחויבות השביטה שלהם. למעשה, בפסוק בעשרת הדיברות בשמות, אנחנו פוגשים ארבעה מעגלים. שם נאמר, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ועמתך ובהמתך וגרך אשר בשעריך. זאת אומרת, יש לנו פה ארבעה מעגלים, מעבר לאדם עצמו, מעגלים שלו. אחד זה בנך וביתך, שתיים זה עבדך ועמתך, שלוש זה בהמתך, והרביעי זה גרך אשר בשעריך. היינו יכולים לחשוב שאולי הגרך אשר בשעריך הוא לא ממש באמת מעגל של האדם, אבל אם אנחנו מסתכלים על שמות כף ג' על הברית במשפטים, שם כתוב למען ינוח, ושם בפסוק הזה בלמען ינוח, פתח את הפסוק שם, כי אחר כך נצטרך את רש"י. ששת ימים תעשה מעשיך וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך וינפש בין אמתך והגר. כלומר, הנה גם הגר נמצא פה ביחד עם שורך וחמורך וינפש בין אמתך והגר. אז אם כן, יש לנו בעצם ארבעה מעגלים שנמצאים סביב לאדם, שלכאורה הוא מצווה על שביתתם: הילדים, עבדים ושפחות, בהמה וגר. השאלה הבסיסית, אולי החקירה הבסיסית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, שתלווה אותנו למעשה בכל ארבעת המעגלים האלה, כאשר צריך לומר שלא בהכרח, אף על פי שכל המעגלים האלה נכתבים באותו הפסוק, לא בהכרח רמת החיוב, צורת החיוב, מקור החיוב בכל הארבעה הוא אותו הדבר. ולכן שני הצדדים של החקירה, יכול להיות שבחלק מן המעגלים הם נאתרים יותר לצד אחד של חקירה מאשר לצד השני. לכאורה החקירה הבסיסית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מדין מה אדם מצווה על שביתת שורו וחמורו, על שביתת עבדיו, על שביתת ילדיו ועל שביתת הגר. אפשרות אחת לומר שיש פה בעצם הרחבה של שביתת האדם, כלומר האדם וכל רכושו צריכים לשבות. מי שלקח את זה עד הקצה, כמו שבוודאי למדתם בשיעורים היומיים, זה בית שמאי ביחס לשביתת כלים. זאת אומרת, הקביעה שגם כליו של אדם מחויבים בשביתה, בוודאי לא מדובר שהכלים הם ברי חיוב, שהם נדרשים לשבות לפני השם אלוקיו, והם כחלק מרכושו של האדם. האדם עצמו, שביתתו צריכה לכלול גם את המעגלים הללו. לא נפסק כך להלכה ביחס לבית שמאי, אבל ביחס לשביתת כלים, אבל ייתכן שבהחלט ביחס לדברים האחרים, זו סיבת החיוב. זאת אומרת שסיבת החיוב היא שהיא שביתת האדם עצמו והמעגלים השייכים לו. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה לומר שכל אחד מהמעגלים האלה, או לפחות חלקם, מצווה מצד עצמו לשבות. זה דין מיוחד של שבת, שבה יש ציווי לא רק לאדם, אלא גם למעגלים נוספים לעצמם לשבות. ואם כן, למה הציווי הוא לאדם? הציווי הוא לאדם מכוח היותם נתונים תחת אחריותו. זאת אומרת, בעצם לפי ההבנה השנייה של החקירה, בעצם האדם מצווה על שביתתם, כלומר לאפשר להם לשבות, או לא למנוע מהם לשבות, אבל בעצם הם מחויבים מצד עצמם ורק בהיותם כפופים לאדם, בגלל זה זה נשמע כציווי של האדם. כלומר, במילים אחרות, או שמדובר פה על שביתת האדם והרחבת הגבול של השביתה שלו, או שמדובר פה על שביתת האובייקטים הללו, שהאדם מצווה לאפשר להם לשבות. שוב, אני אומר, לא בהכרח כל המעגלים האלה שווים. אמנם אנחנו עוסקים בקטנים, אבל כסקירה כללית זה יעזור לנו למקם את קטנים ביחס לאחרים. אני לא אכנס עכשיו לעומק לכל אחד מהמעגלים הללו, אבל אני אומר כמה דברים שיעזרו לנו. בואו נתחיל בשביתת בהמה, שגם עסקתם בזה. לכאורה פשוט שבשביתת בהמה, הצד של החקירה שמדבר על שביתת האדם ורכושו, כלומר הרחבת שביתתו של האדם, בוודאי מתאימה למעגל הזה, שהרי לא יעלה על הדעת, לכאורה, למרות הבהמה של מי זה רבי יוחנן בן טורטה, ששובטת בשבת, כן? זאת אומרת, בפשטות, הציווי הוא לא ציווי
לבהמה. אי אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא מצווה את הבהמה, והאדם אחראי לאפשר לה לקיים את הציווי שלה. בוודאי נראה ביחס לבהמה שהמחויבות היא המחויבות של האדם לשבות. מחויבות זו אפשר לנסח אותה גופה בשני אופנים. אפשר לומר שהאדם צריך להעניק מנוחה לרכושו, זאת אומרת, הוא מחויב לדאוג שהם ינוחו. לא שיש להם דין לשבות, אלא חלק ממצוות השבת זה לדאוג למנוחתך ולמנוחת אלו שממונים תחתיך, שנמצאים תחתיך. זה עולה מתוך שמות כ' ג' י' ב', כן? שבשמות כ' ג' י' ב', הפסוק שתיארתי מקודם, אומר, למען ינוח, יש כמה פרשנויות, אבל למען ינוח שורך וחמורך וינפש בין עמתך והגר. כלומר, אתה צריך להעניק שביטה, להעניק מנוחה לכל הגורמים שנמצאים, אבל זה ציווי שלך. אתה חלק משביטתך בזה שאתה מעניק להם מנוחה. זו אפשרות אחת של ניסוח. אפשרות שנייה של ניסוח, שהיא עולה מהרמב"ן בשמות כף בפסוק ח', ננסה לקרוא את זה בפנים. הרמב"ן אומר, אומר בסוף דיבור המתחיל של פסוק ט', וכן יהיו העבד והגר הנזכרים בעשרת הדיברות שווים וחייבים בכל דין השבת כמונו, כמו שאמר למען ינוח עבדך ועמתך כמוך. זה לא מה שחיפשתי, תכף מישהו ימצא את זה. שהרמב"ן אומר שמה? מצאת? כן? על הבהמה? כחלק מהטעם של הרמב"ן, שהמטרה של השבת מסכירת מהסדר ראשי, זאת אומרת, שלא תהיה בליבנו מחשבה עליה. זהו, זה הביטוי שחיפשתי. זאת אומרת, זו וריאציה אחרת של המחויבות שלי, לא לדאוג למנוחתה, לא זאת הנקודה, אלא הנקודה שבעצם אם הבהמה עובדת, אני עובד, לפחות במחשבה שלי. בשתי הווריאציות האלה, בוודאי, הציווי הוא ציווי עבורי. מדובר בשביטה שלי. אבל או שהשביטה שלי מרכיבה גם את המנוחה של הבהמה, או שהשביטה שלי היא שביטה שלי, כי כשהבהמה עובדת אני לא באמת שובט. יכול להיות שהדבר הזה יכול להסביר ביחס לשביטת בהמה את אותם הראשונים שמחלקים בין מחמר לבין שביטת בהמה. כלומר שמחמר יותר קשור, זאת אומרת לפי חלק מה ראשונים אין הפרדה וזה אותו דבר, כמו התוספות בשבת נ"א עמוד ב', שאומרים שמחמר הוא הדין של שביטת הבהמה בשבת, אבל יש בהחלט אחרים שמחלקים, ויכול להיות ששני החילוקים האלה קשורים לשני הטעמים האלה. כלומר, לדבר משום מחמר זה לדבר בעצם על מלאכה שלך, זה בעצם אתה עושה, כן? שדעתך עליהם. ולדבר משום, לדבר על משום שביטת הבהמה בפני עצמה זה למען ינוח, זאת אומרת שאתה צריך לדאוג למנוחתה. בכל מקרה ברור שהמעגל הזה של שביטת הבהמה בצד החקירה שלנו מדבר על שביטת האדם והמעגל המחויב לו שזאת הבהמה. מה קורה כשאנחנו באים לדבר על עבדים ושפחות? אז הרמב"ן אומר ביחס לעבדים ושפחות, שאנחנו מדברים על עבדים ושפחות שמלו וטבלו, ולכן הם חייבים כאישה בכל דיני השבת, וממילא כאן אנחנו מדברים על ציווי שלהם לשבת. שואל הרמב"ן, אם כך, למה אין ציווי עצמאי? למה זה אתה ובנך וביתך עבדך ועמתך? שיהיה ציווי מפורש, או שלא צריך להיות ציווי. הציווי הוא ברור מאליו, מפני שאם הם ברי חיוב, אם הם ברי מצווה, לפחות כנשים, בגלל שהם מלו וטבלו, עבדים כנעניים שהם מלו וטבלו, אז אם כך, למה צריך בכלל לצוות עליהם במסגרת האדם? זאת אומרת, אם אנחנו אומרים שיש להם ציווי עצמאי, אז הרמב"ן מציע שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהוא מציע באמת שהם תחת אחריותך. כלומר, נכון, יש להם ציווי מצד עצמם לשמור שבת. אבל כיוון שהם נתונים לגמרי תחת אחריותך ותחת בעלותך, הציווי הוא לך לדאוג, לאפשר להם לשמור את הציווי שלהם, שמירת השבת. זו האפשרות הראשונה. האפשרות השנייה שומע הרמב"ן שדיברה תורה אל ישראל ולא אל עבדים ושפחות כנעני. אבל בכל מקרה, לשיטתו של הרמב"ן בוודאי מדובר כאן, בשונה מבהמה, בצד השני של החקירה שלנו, כלומר מדובר פה בוודאי על שביטתו שלו,
שהבעלים אחראים לאפשר לו לקיים את השמיטה שלו, אבל זה ציווי שלו. כך לגבי עבדים ושפחות. נעבור למעגל הנוסף, והוא לגבי הגר. מה ביחס לגר? אז ביחס לגר, גם פה נלך בדרכו של הרמב"ן. הרמב"ן מחלק בין גר תושב לבין גר צדק. גר תושב פטור מן המצוות חוץ משבע מצוות בני נוח. גר צדק שהתגייר, שהתייהד, קורא לזה הרמב"ן כך, בוודאי חייב בכל המצוות. על מי מדובר פה כשכתוב שוכב כן, והגר אשר בשעריך? אומר הרמב"ן, הכוונה לגר שער. גר שער, הכוונה לגר תושב, שאיננו מחויב במצוות. וממילא, הסיבה שהוא חייב זה בגלל שהוא שייך לך, שהוא נמצא תחת חסותך, תחת אחריותך. כלומר, במילים אחרות, הרמב"ן ממקם את הגר ביחד עם הבהמה. כלומר, את גר התושב, כן? כלומר, שבוודאי לא מדובר על חיוב שלו, מדובר על החיוב שלך לאפשר לאותו גר תושב שאיננו מחויב בשמירת שבת, כן? בגלל שהוא שייך אליך. זו שביטה שלך ולא שביטה שלו. כך הרמב"ן לגבי גר. לגבי גר צדק, אומר הרמב"ן דבר מעניין, אומר גם אנחנו יכולים למצוא ציווי גם בדברים על גר צדק, אבל גם בגר צדק ייתכן ששביטתו תהיה עלינו, מפני שאנחנו שוב דואגים לשלומו, דואגים לאורח חייו, ולכן יכול להיות שגם בגר צדק יש ציווי שלנו, אבל הוא עושה חלוקה בין גר תושב לגר צדק. זאת אומרת, הנה בדיוק החקירה שלנו שמתממשת בין גר תושב לגר צדק. גר תושב, אני מצווה על שביטתו מכוח היותו רכושי, כן? משהו כזה. וגר צדק, אני מצווה על שביטתו, אף על פי שהוא מצווה בעצמו על שביטת השבת, כלומר אני מצווה לאפשר לו, להניח לו, לשבות. הדבר הזה, את רוצה לשאול? שמות כף מצד אחד, כן. שמות כף גימל ודברים מצד שני. כן, ככה אומר הרמב"ן. לא, אני אומר שהחקירה. שהחקירה, במידה רבה היא, נכון. השאלה אם יש את המידה למען. נכון. למען. נכון. אם התורה אומרת למען, זאת אומרת שהשביטה שלהם היא תכלית. ושמות כף זה אתה, אבל חבש. נכון. גם על המנוחה. וגם המנוחה, נכון, נכון. אז באמת, באמת, בהחלט זה יכול להתממש בדבר הזה. צריך לומר שהרייבד, בהשגותיו על הרמב״ם, בהלכות שבת, פרק כף י' ד', לא מוכן לקבל את האפשרות שאנחנו נהיה מצווים. גם הרמב״ם מדבר על גר צדק, והרייבד לא מוכן לומר שאנחנו נהיה מצווים. אין היגיון לצוות אותנו על מישהו שהוא בעצמו מצווה. זאת אומרת, הרייבד הזה הוא חשוב, מפני שהרייבד שולל את האפשרות לומר שאנחנו נהיה מצווים על מישהו שהוא גם מצווה, וממילה הוא מתעקש לומר שמדובר פה על גר תושב ולא גר צדק. זו אמירה חשובה, מפני שאנחנו רוצים בבסיס החקירה הזאת לטעון אחרת, לטעון שיש גם אפשרות אחרת. צריך לומר לסיכום שיטת הרמב"ן, שהרמב"ן רואה גם בקטנים, גם בבהמה וגם בגר, כאלו שאינם מצווים וזה שביטתנו. לעומת זאת עבדים ושפחות הם מצווים, ואנחנו אחראים לאפשר להם את שביטתם. מכאן באנו עכשיו לבנו וביתו, לקטנים. זאת אומרת, הקטנים זה מקרה שבו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למי הם יותר דומים. האם הקטנים יותר דומים לעבדים ושפחות או לגר צדק? או שהקטנים דומים יותר לבהמה? זאת אומרת, האם כשכתוב אתה ובנך וביתך, אז אתה ובנך וביתך, הכוונה, הרחבה של השביטה שלך, אבל בוודאי הם לא מצווים מצד עצמם, כמו שהבהמה לא מצווה מצד עצמה, או שצריך לומר שאתה ובנך וביתך זה כמו עבדים ושפחות. זאת אומרת, הם מצווים, ואף על פי שהם מצווים לשמור את השבת, הם לא יכולים לשמור את השבת. הקטן לא יכול לשמור בעצמו את השבת, הוא לא בר דעת כדי לשמור אף על פי שהוא מצווה, ואתה מופקד על שביטתו, שביטתו עליך. במידה רבה, תכף נגיע למשנה בשבת קכף א', במידה רבה זה איך להבין את הביטוי שביטתו עליך. אפשר להבין אותה בשני אופנים של שני צדדי החקירה. אפשר להגיד שביטתו עליך, כלומר, הוא מצווה על השביטה, אבל עליך לאפשר לו לקיים את שביטתו. ושביטתו עליך במובן מסוים, אפשר להגיד משהו שיותר קיצורי. שביטתו עליך פירושו של דבר שזו שביטה שלך. שביטתו עליך זאת אומרת, חלק מהשביטה שלך, גם הוא צריך לשבות, היא שלך, היא לא שלו. השאלה, האם הקטן, האם הקטנים שייכים יותר לצד הזה, למעגלים
ששביטתו עליך זה במובן של אחריות שלך עליו, אבל הוא לא מצווה כמו בהמה, או שהצד השני של החקירה כפי שאמרנו. ראשית חשוב להעיר כבר, כדי לנקות את השולחן, לפי רוב רובם של הראשונים, כשאנחנו מדברים פה בדיון הזה על קטנים, גם הגמרא בשבת קכ"א וגם הגמרא ביבמות שנגיע אליה, וגם הפסוק הזה עצמו, לא מדובר פה על קטנים שחייבים בגיל חינוך. מדובר פה על קטנים שהם למטה מגיל חינוך, כך אומר התוספות בשבת קכ"א, דיבור המתחיל שמע מינה, שאנחנו לא מדברים פה. כי אם גיל חינוך, אז מה לי שבת לעומת כל המצוות? בכל המצוות כולן יש דין חינוך לקטן. פה לכאורה יש משהו שהוא מעבר, אתה ובנך וביתך, זאת אומרת שזה לא דין חינוך. אי אפשר להגיד שהפסוק הזה מדבר על דין חינוך. אם הוא לא מדבר על דין חינוך, אז הוא כאן מדבר על קטן שהוא למטה מגיל חינוך. ואז אנחנו צריכים, כן, רב איציק? נגיע לזה. אתה רוצה להגיד שהגמרא, אבל גם על הגמרא ביבמות, הריטב"א אומר שזה לא דין חינוך. נכון, זה הגמרא אחרת, לא סביר שתחנך על יום אחד, שתגיד את זה, אתה מגיד את זה בין שמונה לאכול פריחות, ויום אחד, חייב להיות רווח כזה של גיל חינוך, זה המשלתי. כן, משהו... נכון, זאת אומרת, אתה מסביר למה גיל חינוך במידה מסוימת בא לפתור את הפער הזה שבין הוא יכול לאכול נבלות ופתאום ביום אחד הוא לא אוכל נבלות, כן? אז אני מסכים, דווקא היה לי פה שיעור במסכת סוכה בנושא של דין חינוך לפני שנה או שנתיים, מתי שזה היה, ונראה שגם שם זה מורכב. זאת אומרת, גם על דין חינוך במידה מסוימת אפשר להפעיל את אותה החקירה, כן? מה המשמעות של דין חינוך? אבל פה אני מזכיר, כרגע, עד שנגיע לגמרא ובהמות, אנחנו מדברים ספציפית, לא בכלל באופן כללי, על כל המצוות כולן, אלא על האם בשבת יש ציווי מיוחד שלתינוק, לילד בן שנתיים, שהוא פחות מגיל 6, בוא נאמר כך, אם גיל 6 זה גיל חינוך, פחות מגיל 6, האם יש, האם אנחנו מצווים על שביטתו, אתה ובנך וביתך, רק מכוח המעגלים שהייכות שלנו, כמו שדיברנו על בהמה, או שיש סיבה להגיד בשבת, שקטן לכתחילה מצווה, קטן בלמטה מגיל 6 מצווה לשמור שבת. מי שאולי אפשר לזהות אצלו כבר בראשוני, אפשר לזהות אצלו אמירה כזאת, זה דווקא אבן עזרא על התורה בספר ויקרא. באיש אמו ואביו תיראו ועת שבתותי תשמורו, אז שם אומר אבן עזרא כך. איש אמו ותראו, וטעם להזכיר האם קודם האב, כי הקטן איננו מכיר בתחילה כי עם אמו, ואחר כן אביו, ואחר כן שבת, כי מצווה על הקטן לשמור את השבת, ואין ככה שאר המועדים, ואחר כן יכיר אלוקיו ששבת ביום השביעי. זאת אומרת, אבן עזר אומר, סדר ההתפתחות, הסיבה שכתוב איש אמו ואביו תראו ועת שבתותי תשמורו, מפני שזה דרך גדילה של הקטן, תחילה מכיר את אמו, זה הדבר הראשון, יונק, אחר כך מכיר את אביו, ואחר כך שומר שבת, כי מצווה על הקטן לשמור שבת. ככה אומר אבן עזרא, מצווה על הקטן לשמור שבת. צריך לומר שבפירוש יעל אור, פירוש על הפירוש של אבן עזרא, של רבי יהודה לייב קרינסקי, יהודי סוחר מהמאה ה-19, שבזמנו החופשי, כתב פירוש לפירוש אבן עזרא, שנקרא מחוקקי יהודה, ובפירוש הזה הוא טוען שמה שאומר אבן עזרא, הכוונה למצוות אביו. זאת אומרת, מצווה הקטן, הכוונה למצוות אביו. הוא לא מוכן לקבל שאבן עזרא אומר שקטן מצווה, ולכן הוא מפרש את זה כך, אבל נראה, לפחות בפשט, שאבן עזרא סובר, ואחר כך אנחנו גם נראה שחלק מהראשונים מגייסים את אבן עזרא כדי לטעון את הטענה הזאת, שהקטן כמו עבד עברי או עבד כנעני שמל וטבל, או כמו גר צדק, הקטן למטה מגיל 6 מצווה לקיים מצוות שבת. ואז הציווי על האבא לאפשר לו, לעזור לו, לדרבן אותו, למרות שהוא, בגלל שהוא לא יכול לעשות את זה בעצמו. אז אם כן... נכון, נכון. זה דרוויתא, נכון. שתיים, גם אם אתה אומר בגיל 6, מתחת לגיל 6, מתחת לגיל חינוך, עדיין צריך לקבוע שיעור. כלומר, לכן, אבל אני חושב, לא יכול להיות שחורה, כן, שחורה, תינוק קטן,
גם זה צריך להיות ביד שיעור, אם הוא הקדם שחייב. וזה גם יכול לזכות בחקירה, בשני הדינים. כלומר, אם נחיו מצד האבא, זה יכול להיות שיעור אחד, מצד הילד שיעור אחר. כן. נכון, נכון. אחר כך בהמשך נתייחס גם לשיעור של הקטן. בסוף, ממש בסוף השיעור נתייחס לשיעור. אז זה ביחס לנקודה הזאת. אני רוצה להזכיר, כן, רב מומי. אני יכול לקרוא אותם את הלשון של האבינתר? כן. כן, אני מבין. וטעם להזכיר האב קודם, האם קודם האב, כי הקטן איננו מכיר בתחילה, כי אם אמו ואחר כך אביו, ואחר כן שבת, כי מצווה על הקטן לשמור את השבת, ואין כך השאר המועדים. שזה גם לכאורה חיזוק לזה שמדובר פה על ציווי ממש, כי במועדים האחרים לא. במועדים האחרים הקטן לא צריך לשמור יום טוב. אני רוצה שאתה שאלה בשפה מודרנית. כן. הוא מצווה כסובייקט או כאובייקט? אני מנסה לחשוב האם השאלה הזאת היא בדיוק גופה של החקירה. זאת אומרת, אם אתה אומר עליו, יש הבדל בין לבוא ולהגיד, להגיד כסובייקט, כן, או להגיד כאובייקט, זה להגיד שהאב, שהוא חלק מהאובייקטים של האב, לא חייב להיות. לא, זה לא כי הוא שלי, כי הוא נמצא פה בסביבה, וכולם צריכים, גם הוא. אז, טוב. בדיוק. בדיוק. זאת אומרת, אחת השאלות שאנחנו נראה נפקמינות, זה האם אחרים מצווים על שביתת הקטנים, לא אבא. שזה מחדד מאוד את הנקודה הזאת. זאת אומרת שיש פה שתי אפשרויות. זאת אומרת, או ש... אומרת, טוב, נגיע לזה בהמשך, בסדר? אני תכף נגיע לחקירה הזאת. בכל מקרה, אני רק רוצה להזכיר פה איזה דיון שמופיע, שבכל זאת צריך להזכיר אותו, שמופיע בעיקר באחרונים, לגבי הקטן, איך אפשר להגיד שהקטן מצווה, ואיך אפשר להגיד שכשהקטן עושה מלאכה, אז הוא עובר על איסור, או שהאבא עובר על איסור, שהרי מלאכת מחשבת עשרה תורה, וקטן איננו יכול לעשות מלאכת מחשבת. שוט אחיעזר מתעסק עם השאלה הזאת ומציע שתי הצעות. הצעה אחת זה שהרי מדובר פה על הקטן בצירוף עם אבא שלו. זאת אומרת, האבא שלו, שהוא החושב והילד שעושה את מעשה הקטן, מצרף מלאכת מחשבת. זו אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה זה שמלאכת מחשבת, קטן שעושה מלאכה, אפשר לקרוא לה בסופו של דבר גם מלאכת מחשבת. זאת אומרת, כי הקטן שעושה את הפעולה הזאת, הוא מכוון לעשות את הפעולה הזאת. הוא רק לא יודע שזה מלאכה שהיא קשורה לשבת וכו'. זאת אומרת, יכול להיות שגם פה יש איזושהי שאלה צדדית, אבל היא יחסית שאלה צדדית. השאלה, האם הקטן מצווה מצד עצמו ואנחנו אחראים, האבא אחראי על קיום, או שהקטן מצווה כחלק ממעגל השייכות לאבא, יש לה נפקמינות רבות. אני רוצה להתייחס עכשיו לכמה נפקמינות. הנפקמינה הראשונה תעלה מתוך הדיון בגמרא ביבמות. הגמרא ביבמות מביאה סיפור פיקנטי, בדף קי"ג, עמוד ב', מספרת על רב יצחק בר איסנא, עיר כסולי מפתחי דבי מדרשה, איבד את המפתחות של בית, כמו שקורא ליצחק לפעמים, נכון? איבד את המפתחות של בית המדרש, ברשות הרבים. אם מישהו מצא, זהו, בדיוק. אז איבד את המפתחות של בית המדרש ברשות הרבים, יש פה גרסאות, האם כתוב שבת או לא, כי אם הוא איבד בשבת, איך יכול להיות, איך הוא טלטל אותם, אז כנראה הוא איבד אותם ביום חול, ורק בשבת הוא גילה את זה. קצת רוצים להיכנס לבית המדרש ואין מפתחות, מה עושים? אתה לקמד הרבי פדת. אמר לי, זיל דבר תלי ותליה וליתה ליו אתה. דימשכך אליהו, מה היית אליהו? זאת אומרת, הוא נתן לו עצה, תושיב שם כמה קטנים שישחקו בחול, ויטיילו שם, והם ימצאו את המפתחות, הם ימצאו, והם יביאו לך את המפתחות, כי הם ימצאו את המפתחות, ויביאו לך את המפתחות, פתרת את הבעיה. מיד מזדעק את הגמרא ואומרת, רגע, לכאורה הסיפור הזה נותן לנו תשובה לספק שמטריד אותנו באופן מאוד דרמטי ורחב, וזה האם קטן שאוכל נבלות, האם בית דין מצווים להפרישו, או בית דין לא מצווים להפרישו. ושוב, גם פה חשוב להדגיש שהריטב"א, אפשר לראות את זה בפנים, הריטב"א כותב במפורש שכשאנחנו מדברים פה על קטן, אנחנו מדברים פה על קטן שהוא למטה מגיל חינוך, הוא מוכיח את זה מכמה הוכחות. לא מדובר פה על קטן, מדובר פה על קטן. האם צריך להפריש קטן
מתחת לגיל חינוך לנבלות, לכאורה מהסיפור של רבי פדת, מהתקנה שתיקן רבי פדת, מה השמע? שלא צריך להפריש קטן מנבלות, שהרי עובדה שהוא שם את הקטנים, כמעט הייתי אומר, באופן אקטיבי, לגרום לכך שהם יעשו פעולה של חילול שבת, של טלטול. ומה השמע מכאן? שלא צריך להפריש קטן. אז השאלה הזאת, האם צריך להפריש קטן מאכילת נבלות או לא, במידה רבה שוב היא פוגשת את השאלה שלנו. זאת אומרת, האם אכילת נבלה של קטן למטה מגיל חינוך היא אסורה ואנחנו צריכים להפריש אותה, או שהאכילה הזאת היא לא אסורה, כן? זאת אומרת שאי אפשר לצוות את הקטן בגיל 3 או בגיל 4 על אכילת נבלות. כמו שאמרתי, מדובר פה על קטן שהוא למטה מגיל חינוך. הגמרא יוצאת עכשיו למסע של דף שלם שמנסה לפשוט את הספק הזה מכל מיני מקרים. בסופו של דבר היא לא מצליחה. וצריך לומר להלכה שרוב הראשונים סוברים שאין אין בית דין צריך להפריש קטן מנבלות. ככה רמב"ם, מרש, בארית והנימוקי יוסף, שולחן ערוך. ומיותם סוברים שדווקא כן צריך להפריש קטן מאכילת נבלות, שוב גם קטן למטה מגיל חינוך. בין שלל הניסיונות של הגמרא להביא הוכחות לכאן ולכאן, נציין שתיים משמעותיות. האחת, שאנחנו נחזור עליה, היא הגמרא ביבמות בקוף י' עמוד א', ושם הגמרא מביאה את האיסור, מה שמכונה איסור ספייה. כתוב, לא תאכלום כי שקץ הם, כן? ככה כתוב בסוף פרשיית מאכלות אסורות, בויקרא י"א, אחרי כל המאכלות האסורות, של השרצים והשקצים והרמסים, אומרת התורה, לא תאכלום כי שקץ הם לכם, והגמרא דורשת, לא תאכילום, לא תאכלום, אלא לא תאכילום, להזהיר הגדולים על הקטנים. זאת אומרת, להזהיר את הגדולים שצריכים למנוע מהקטנים לאכול. יש ציווי כזה. שואלת אמרה, מה אליו? דאמר להו, לא תאכלו? לא, דלא ליספולי בידיים. זאת אומרת, מדייק את מה נאמר להזהיר הגדולים על הקטנים על הגדולים. לא הכוונה שצריך למנוע מהם, כלומר, להגיד להם, אל תאכלו להסתובב, לראות עכשיו את הילד הקטן, לוקח עכשיו איזה שרץ ומנסה לאכול אותו, אתה צריך לרוץ לעצור אותו. לא זאת הכוונה בלא תאכילו, אלא הכוונה בספייה, כלומר, לתת לו ממש באופן אקטיבי. זה האיסור. ומילה, שואלת הגמרא, זאת אומרת, זו התשובה, שממילה, כיוון שמדובר פה באיסור ספייה, אי אפשר ללמוד מזה לגבי הספק האם צריך להפריש באופן אקטיבי נבלות. כי איסור ספייה הוא לא הפרשה, אלא איסור ספייה הוא נתינה. אדרבה, אני מכשיל אותו בפני עיוור נותן מכשול, אני מכשיל אותו באיסור הזה. זה הדבר הראשון שהגמרא מביאה, ואנחנו עוד נזקק לאיסור ספייה. הדבר השני שהגמרא מביאה, זה הגמרא בדף קוף כף א'. אצלנו הגמרא בדף קוף כף א' מדברת על כיבוי. המשנה אומרת שם, דף קוף כף א' עמוד א', נפתח את זה ונקרא בפנים. נוכרי שבא לכבות אין אומרים לו כבה ואל תכבה, מפני שאין שביטתו עליהם. אבל קטן שבא לכבות אין שומעים לו מפני ששביטתו עליהם. כמו שאמרתי, הביטוי הזה הוא ביטוי חמקמק ששביטתו עליהם יכול לקיים את שני צדדי החקירה. הגמרא בהמשך אומרת, שמע תמינה, קטן אוכל נבלות, בית דין מצווין עליו להפרישו. הנה, זה גם גמרא שמובאת ביבמות, זאת אומרת שלכאורה יש פה ראייה לספק הגדול, האם צריך להפריש קטן מאכילת נבלות. הנה, עובדה שאומרים לקטן שבא לכבות שריפה, אל תכבה באופן אקטיבי, צריך למנוע, אין שומעים לו הכוונה, מונעים אותו באופן אקטיבי, משמע מכאן שבספק, האם צריך להפריש קטן מנבלות, צריך להפריש קטן מנבלות. דוחה את הראייה הזאת או את הסתירה הזאת, כן, שם זה מובא כראייה, דוחה את זה רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, בקטן העושה לדעת אביו. זאת אומרת, פה הסיבה שצריך להפריש את הקטן מהכיבוי, זה מפני שהוא קטן העושה לדעת אביו, אבל בהפרשת קטנים מנבלות, הוא לא עושה על דעת אביו. כיוון שהוא לא עושה על דעת אביו, אז ממילא, שם אנחנו לא יודעים מה התשובה, זאת אומרת אין לנו פתרון לספק, אבל פה, כשמדובר שהוא עושה על דעת אביו, אז ממילא צריך להפרישו, אבל צריך למנוע ממנו לעשות את הדבר הזה. הערת סוגריים, שאני רוצה לומר שלא הצלחתי להגיע פה למשהו, אם מישהו רוצה, אני חושב אתגר מעניין,
האם דעת רבי יוחנן פה יכולה להיות קשורה לדעתו ביחס לשביטת בהמה למחמר? שהרבי יוחנן אומר ביחס למחמר שהוא פטור לגמרי. מחמר, זו שיטה ייחודית ומוזרה, ופה הוא אומר רק לדעת אביו. ניסיתי לחשוב האם יש קשר בין הדברים, לא הצלחתי להגיע למשהו, מוזמנים לנסות ולבוא אליי עם הצעה. בכל מקרה, לענייננו צריך לומר שיש פה אצלנו את שיטתו של רבי יוחנן שדוחה את הסתירה ואומר אי אפשר ללמוד מן המקרה הזה לגבי המקרה הכללי של הפרשת קטן מאכילת נבלה. צריך לומר שיש פה שתי שיטות עקרוניות בהבנת שיטת רבי יוחנן. שתי שיטות עקרוניות גדולות ובסיסיות. הראשונה נמצאת ברשב"א באופן חלקי ובריטב"א גם כן. זה נמצא באחד המקורות, נראה את זה ברשב"א. מה זאת אומרת קטן שעושה לדעת אביו? אז אומר הרשב"א בסוגיה בקופנון ג' בשבת לגבי מהלכת שהוא רוצה לשים על גביה משהו כדי להיכנס, כשהיא מהלכת נותנו עליה והיא עומדת נוטלו ממנה, והוא הדין, אומר הרשב"א שם, זה נמצא בדפי המקורות, כשהוא נותנו לחרש אותה וקטן, וכל שכן דאילו נותנו להן כשהן עומדין הייתה בגדול וכיוצא בזה חייב חטאת, וכל שבגופו איקה איסור הדאורייתא היא אמרינן לקטן למיבד איקה נמי איסור הדאורייתא דכתיב לא תאכלום קרינן בי לא תאכילום ואמרינן ביבמות פרק רש לא יאמר אדם לתינוק אבל לי חותם אבל לי מפתח אבל מניחו תולש מניחו וזורק ולאל נמי תן הקטן שבא לחבות אין שומעים לו והוא קים לה בגמרא בקטן העושה על דעת אבי, כלומר בעובר בזה משום לא תעשה מלאכה, אתה ובינך. יש פה איזה משהו חמקמק ברשב"א. הרשב"א מתחיל באיסור ספייה, ובסוף הוא מסיים באיסור לא תעשה מלאכה, אתה ובינך. זאת אומרת, איך הוא מפרש את דעת רבי יוחנן? האם כשרבי יוחנן אומר שקטן העושה על דעת אביו, זה הופך את המקרה הזה למקרה הקלאסי של איסור ספייה, זאת אומרת שאתה נותן לו בידיים, זה הסיבה שזה אסור. או שזה דין מיוחד בדין שבת. הרשב"א מתחיל באיסור ספייה ומסיים בדין שבת. לעניות דעתי, הוא אומר איסור ספייה. כי מה שהוא מזכיר בסוף את עובר משום לא תעשה מלאכת ובנך, הוא בעצם רוצה לומר, זה כמו לכל נבלות. זאת אומרת, זה כדי להגדיר את זה שיש פה איסור. יש פה איסור, ואתה עכשיו גורם לילד שלך איסור ספייה, אתה גורם לו בידיים לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, הדין פה הוא דין משום... רבי יוחנן אומר את זה משום איסור ספייה, הריטב"א אומר את זה אפילו באופן יותר מפורש, בכיוון דאביו עומד עליו והוא עושה על דעתו, ככה הוא מסביר את דעת רבי יוחנן, אב אלי כאילו נותן לו אביו בידיים, ואף שאין מצווים להפריש את הקטן, לא ספין על בעולי ידיים, בידיים. זאת אומרת זה משום דין ספייה, שהוא לא קשור בכלל לדין שבת. בהמשך ננסה לראות למה הם אומרים את זה, אבל לכאורה, רבי יוחנן מפקיע, ככה לפחות לפי הרשב"א ולפי הריטב"א, מפקיע את הדין הזה של אומרים לו לא לחבות מדין שבת לדין קלאסי של איסור ספייה, כמו לתת לו לאכול שרץ. בדיוק אותו דבר. זו גישה אחת. הגישה השנייה אומרת שרבי יוחנן פה מדבר על הדין המיוחד והייחודי שלא רלוונטי בשום מקום אחר, והוא הדין של אתה ובינך, אתה ובינך וביתך. מי שאומר את זה באופן מאוד חזק, זה השפת אמת. עד כדי כך שהשפת אמת בכלל מקשה בכלל על עצם הקושייה. איך הגמרא בכלל משווה בין הסיפור של האיסור, כן, להכיל, להפריש קטנים מנבלות, לבין הדין של מחבא. פה יש דין מיוחד, אתה ובינך וביתך, אומר השפת אמת. כאילו, מה השווה? איך אתה יכול ללמוד ממקום שיש בו דין מיוחד של איסור, אתה ובינך וביתך, לדין הכללי של האם צריך להפריש קטן מנבלות? הוא מקשה לעצם הדמיון שהגמרא יוצרת גם פה וגם ביבמות בין שני המקומות, והנה חינם, הוא טוען טענה שאני לא יודע כמה היא פשט, אבל הוא טוען שבדיוק זה מה שרוצה להגיד רבי יוחנן. זאת אומרת שרבי יוחנן, כשהוא אומר עושה על דעת אביו, מה הוא רוצה להגיד? הוא לא רוצה להגיד, כמו שאמרתי, בריטב"א, יש פה איסור ספייה, כי עושה על דעת אביו זה כאילו אביו אומר לו במפורש, תעשה את הדבר, אלא עושה על דעת אביו זה מחזיר את זה למרחב אחר שלא קשור לדין, לא לדין ספייה ולא לדין אכלת נבלות. אלא הוא קשור לדין מיוחד של שבת, לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך. זה דין מיוחד של שבת.
כך אומר השפת אמת. רק אני אראה את זה בפנים ואז נתן אתן לך. השפת אמת אומר, כן, אראה את זה בפנים. שמע פנינה, כן, בין דין מצווין להפרישו, לכאורה קשה, דעה יש לפרש קטן דמתניתן, היינו בבנו, דצריך האב להפרישו מחילול שבת מכתיב, לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך. דהיינו להזיר גדולים על הקטנים כדי פרש רשי בחומש. וזה שאמרו קטן הבא לכבוד וכו' להיין שם. אבל בקטן אוכל לבנות שפיר, יש לומר, דעין מצווין להפרישו. זאת אומרת, ואז בסוף הוא מפרש אחר, לכן נראה לפרש, דעה משענה הגמרא בקטן העושה על דעת אביו, מה שאומר רבי יוחנן, היינו כנל דמתניתי מיירי בבן אצל אביו, ואסור משום דכתיב ובנך. זה האיסור. כן, מה אתה רואה, נתן? החילוק בין שבת לאיסור ספייה הוא לא כל כך מובן, בגלל שאיסור ספייה הוא בדרך כלל קשור למאכלות. באמת, יותר אפשר להבין למה לאיסורי האכילה יש איזשהו אופי ריאלי ש... בגללו אסור להכין אותם גם לילד קטן. אבל בשבת, כל המושגים הזה הוא לא כל כך קל, ובאמת איסורי השבת הם לא ממוקדים באיזה משהו שנכנס לו לגוף, אלא באיזושהי פעולה שיוצר, ובאמת עליהם יותר אפשר לומר שכשהוא עושה את זה, כאילו הוא עושה את זה בעצמו, אבל הקשר פה לאיסור צפייה הוא לא כל כך מסתכל. קודם כל, אני איתך, ולא רק זה, גם חלק מהאחרונים באמת נזעקים על הדבר הזה. מה פתאום פה איסור ספייה? איך יכול להיות איסור ספייה? ואומרים איסור ספייה, הם אפילו אומרים אפילו יותר מזה, איסור ספייה זה לא רק שאתה נותן לו את האיסור. הוא אוכל את האיסור, זה נכנס לגוף, הוא אוכל שרץ בסוף. פה לא, אתה לא מאכיל אותו שלום, זאת אומרת, לא קורה לו שום דבר בגוף, זה פעולה. הוא עושה את הפעולה, אז איך אפשר לדבר על מושג של איסור ספייה, וכאילו על אתה וכו'. ברור שיש פה איזו הרחבה של המושג של איסור ספייה, כשהריטווה אומר את זה, אולי כשהרשב"א אומר את זה, הוא אומר איסור ספייה, הכוונה שאתה באופן אקטיבי נותן לילד שלך לעבור על איסור. כנראה ככה הם מבינים את המושג של איסור ספייה, ולכן הוא רלוונטי. אבל באמת, השפת אמת רוצה לנתק ולהגיד, אין פה בכלל דין של ספייה, יש פה דין של אתה ובנך וביתך. זה דין מיוחד וייחודי. בסדר? אם באנו להבנה ש... כן, רבי יצחק. ששביתתו עליך, נכון? כן, כן, נכון, נכון, נכון. השפת אמת אומר, בוא נזכר מאיפה יצאנו. לא יצאנו מאיזה דין עקרוני של איסורים. יצאנו מדין שבו מגדירים שביתתו עליך, ולכן ברור שיש פה דין ייחודי של שבת. כך צריך להבין את הסיפור הזה של... ואז צריך להבין לאור ההבנה הזאת... אני רוצה לומר, אם כן? אפשר במשנה ששביתתו עליהם, זה לא חלק מהמרחב של האבא. קלקלת לי את ההמשך. כן, נכון. יש על זה, יש מחלוקת גרסאות. הרב יובל אומר שכתוב במשנה ששביתתו עליהם. עליהם, לכאורה על כולם. בסדר? ואז הוא רוצה להגיד שאולי, זאת אומרת, זה לאו דווקא על האבא. אז עוד מעט נגיע לזה. יש, הרב מאיר יעזור לי בדבר הזה, בכתב יד פרמה. כתוב ששביתתו עליך. בסדר? אז מעניין, זאת אומרת, האם יש פה איזה משהו? אני אגיע לזה בהמשך. בסדר? כן. הסוגיה בלבנות עולה באופן חד משמעי כצד אחד של החקירה. כאילו זה, אי אפשר ללמוד, שיש לקטן איסור. שיש לקטן איסור. להכרח, כאילו אי אפשר ללמוד אותה אחרת. נכון? אלא אם כן... לא, אבל צריך לזכור שהגמרא, אינה חינמי, אבל הגמרא מסיימת בספק. זאת אומרת, הגמרא לא פושטת את הספק האם בסוף צריך להפריש או לא. אבל אינה חינמי, אם... אבל עצם ההשוואה, הספק הוא בדין קטן, הרבה נבלות אם בדין צריך להפריש או לא. כן. אבל ההשוואה לשבת היא חד משמעית. נכון. נסוג, אבל שום שלב מההשוואה. עכשיו, ההשוואה הזאת מוכיחה חד משמעית שיש איסור על הקטן, איסור עצמי, אין מה לעשות, כאילו. ברור, כאילו, אני אומר, לא? כן, אבל אדרבה, את אומר עצם ההשוואה. אבל אם הכי נמי, אבל אם בסוף מחליטים שאי אפשר להשוות. אבל הגמרא לא מסתפקת בהשוואה. מסתפקת בדין. השאלה איך להבין את התחייה של רבי יוחנן. זאת אומרת, כי... לא, הגמרא בשבת. כן. הגמרא בשבת, נכון. הגמרא בשבת, נכון. ולכן דווקא הצד השפת אמת היא...
טובה, היא חזקה. כן. בשבת. ביבמות, נכון. אין חילול, נכון. נכון? ברור שגמרא ביבמות סברה שיש איסור עצמי על הקטן בכל מקרה. עכשיו, יכול להיות שהיא קופה שגמרא ביבמות, אבל נאמר ככה. הרי בגמרא ביבמות זה לא על דעתו של אביו. נכון. כי הרי הוא לא אומר לו תביא את המפתחות. כן. כן. אז לכן שם אי אפשר לומר שזה תלוי בזה. כן. אז תכף אני אגיע גם לנקודה הזאת, לנקודת ההשוואה, מיד אני אגיע. אני רוצה לומר, עכשיו שאנחנו באים רגע לבירור הסיפור הזה של הבנת השפת אמת, כלומר, לפי הצד שאומר שרבי יוחנן אומר על דעת אביו, הכוונה שיש דין מיוחד בשבת, והדין המיוחד בשבת זה לא תעשה כל מלאכתה ובנך וביתך, ומדין זה צריך להפריש את הקטן, לא מדין הפרשה מייסורים. אלא מדין מיוחד שלא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך. צריך לומר, אז מה רבי יוחנן אומר? כשהוא אומר שהדבר הזה נעשה על דעת אביו, ואיך הדבר הזה עוזר לנו כדי לברר מהו האיסור פה, מה רמת החיוב פה. אז צריך לומר שיש לנו בעצם שלוש אפשרויות. להבין מה זה על דעת אביו. את שיטת רבי יוחנן, שצריך לך אני אסביר שוב, שיטת רבי יוחנן פירושו של דבר, שמחלק בין המקרה שלנו, לבין המקרה הרגיל של להפריש קטן מנבלות. אפשרות אחת היא אפשרות שעולה ברש"י. מה זה על דעת אביו? גם רש"י אצלנו בשבת, בקוף כף א' אומר, נראה את זה, על דעת אביו, בקטן שידע להבחין שהכיבוי זה נוח לאביו ועושה בשבילו. זאת אומרת, מה זה על דעת אביו? מתי אביו צריך להפרישו? לא בכל מקרה. אביו צריך להפרישו במקרה שזה על דעת אביו, כלומר שהוא רואה שהקטן מבין שזה נוח לאביו. זה מה שמציע רש"י. צריך לומר שלפי ההצעה הזאת של רש"י, כך גם הוא אומר אותו דבר ביבמות, כן? נראה את זה ביבמות, הוא גם אומר אותו דבר. קטן עושה דעת אביו שהתינוק צופה באביו ורואה שנוח לו בכך. ואביו עומד עליו, בהווי כאילו הוא מצווה הוא לעשות. אבל אנך מפתחות דרב יצחק לא הודיען שנעבדו שם ולא הכירו בדעתו שנוח לו. כלומר, רש"י צריך לומר שאם הכוונה שהקטן הזה עומד על דעת אביו, והוא בגלל זה נאסר, בגלל שהקטן עומד על דעת אביו, ואביו רואה אותו, והקטן חווה כאילו האבא שלו מצווה, או שנוח לו בזה שהוא יעשה את הדבר הזה, זו הסיבה שבגלל זה צריך להפריש אותו מהדבר הזה. רש"י אומר, צריך להסביר מה קורה במקרה של רבי פדת. אז צריך לומר שבמקרה של רבי פדת, הוא לא אומר להם שזה על דעת אביו. זו כנראה הבחנה שצריכה להיות, עוד מעט נראה עוד הבחנה בין שני המקרים האלה. בכל מקרה, בדרך זו גם אומר הרמב"ן. הרמב"ן אומר על התורה, אתה ובנך ובתך הקטנים, הזהירנו בשבת שלא יעשו הבנים הקטנים מלאכה לדעתנו ברצוננו. זאת אומרת, מתי אנחנו אסורים על מלאכת הקטן בשבת? לפי שיטת רבי יוחנן, כשהוא עושה את זה על דעת אביו. ברור שהוא מתכתב פה הרמב"ן עם רבי יוחנן בגמרא שאומר על דעת אביו. זאת אומרת, מתי אני מצווה להפריש את הקטן ממלאכה, כאשר זה ברור שהקטן עושה את זה על דעת אביו, שהוא רואה שלאביו נוח בדבר הזה. זו הגישה שעולה גם מרש"י וגם ברמב"ן בהבנת שיטת רבי יוחנן, מדוע צריך בשבת, מה הגדר של אתה ובנך בעצם. אמרנו, זה לא איסור ספייה, זה גדר מיוחד של אתה ובנך, הגדר הוא כשהקטן עושה על דעת אביו, כלומר שהוא רואה שנוח לו לאביו. זו גישה אחת. גישה שנייה יותר קיצונית נמצאת אצל אריאז, רבי ישעיה דיטרני, שהוא מביא בשם סבו, פסקי הריד, ופסקי הריד אומר לו, פסקי הריד אומר, בשונה מרש"י ורמב"ן, מתי אביו צריך להפרישו מדאורייתא? רק כשהוא מצווה עליו. זה האיסור היחידי. אסור לצוות על קטן במפורש, תכבה לי את השריפה. אבל מה שאומרים רש"י ורמב"ן, שגם אם אני לא מצווה עליו במפורש, אבל הוא רואה שנוח לי מזה שאני מכבה את השרפה, אומר הריד בפסקיו
זה איסור רק מדרבנן, זה לא איסור מדאורייתא. מדאורייתא זה רק כאשר אני מצווה עליו במפורש. בדרך זו גם הלך הביאור הלכה, אפשר לראות אותו, הרב יובל האיראני, שזה צריך להיות רש סמך וו ולא קוף סמך וו, אפשר לראות בביאור הלכה, בעמוד 3 למטה, ומכל מקום הקטעי קשה, אמה היא מותר בעוד יום, את נעל קטן שבא לחבות אין שומעים לו מפני ששביתתו עליך, והיינו מפני שיודע שניחה לאביו בכך, והוא עושה דבר זה לרצון לו, לכך אסור. ואם כן בענייננו שנותן לקטן הכיס כשהוא מהלך, מה יאווה, אמה היא מותר לו להניחו אחר כך לקור הכיס שעמד מחשיכה, מעדיף מאילו בא הקטן מעצמו משחשיכה ליטול לכיס, ולבוא למקום המשתמר, היה צריך אביו למחות בידו, כשיודע שניחה לאביו בכך, וכל שכן בענייננו שנתן לו לדרך זה מבעי מאוד יום. ואולי יש לומר, במה שאמרו שאסור בקטן, העושה על דעת אביו, הוא רק מדברי סופרים, כיוון שאינו מצווהו בפירוש לזה. ואחר מפני הפסד התירו. ואחר כך מצאתי שכן כתב וכו' בשם ריאז. כלומר, הביאור הלכה מביא משהו שצריך לשים לב שבשער הציון הוא לא מביא את זה, אבל הוא רוצה להציע, כמו בפסקי הריד, שרק אם הוא מצווה עליו, זה איסור מדאורייתא. דין של אתה ובנך וביתך. אבל אם אני רואה שהקטן עושה מלאכה, ואפילו, בשונה מרש"י ורמב"ן, ואפילו אם אני רואה שהקטן עושה את המלאכה הזאת כדי למצוא חן בעיניי, הוא רואה שאני נוח לי מזה שהוא עושה את המלאכה הזאת. בסדר? ניקח את המקרה הקלאסי של להדליק מזגן בשבת. בסדר? והקטן רוצה להדליק בשבת את המזגן בשבילי, אז אומר רש"י ורמב"ן, מתי זה אסור? זה אסור, אומר רש"י ורמב"ן, מדאורייתא, אפילו כשהקטן, לא אמרתי לו כלום, אבל הקטן יודע שזה בשבילי, הוא רואה אותי מזיע כמו שאני מזיע עכשיו, ואומר לי, הוא עושה את הדבר הזה. אומר רש"י ורמב"ן, איסור דאורייתא. פסקי הריד, וגם בביאור הלכה, אומר לא. אומר, לא, איסור דאורייתא זה רק אם אני מצווה עליו במפורש. המקרה שרש"י אומרים שדאורייתא הוא רק מדרבנן. הוא ממיך, כן, בעצם, זאת אומרת, הוא מגביה את הרף, בעצם, במובן הזה. זו השיטה השלישית, השנייה של הביאור הלכה, ואולי כך גם אפשר להבין את שיטת החתם סופר שאומר שאיסור הקטן זה דומיה דמחמר. עד כדי כך. זאת אומרת, דומיה דמחמר פירושו של דבר שהוא מבין שהאיסור של הקטן זה כאילו אני בעצמי עושה את ה... כמו אצל המחמר, שאני בעצמי עושה את המלאכה הזאת. ולכן כנראה זה רק אם יש ציווי מפורש. אם אין ציווי מפורש, מדאורייתא אני לא צריך למנוע ממנו לעשות את הדבר הזה. זו השיטה השנייה. השיטה השלישית, שהיא מאוד מעניינת, האור שמח אומר אותה, הוא אומר אותה על הרמב״ם, על שיטת הרמב״ם, ואפשר להתווכח האם נכון להגיד אותה על הרמב״ם או לא. אבל בכל מקרה, האור שמח אומר כך, תסתכלו בדף המקורות, מקור בדף 3, ואני רואה בדעת רבנו שסובר דאביו מוזהר בשבת להפרישו, אם עשה מלאכה דאורייתא, דכתיב לא תעשה כל מלאכת אביך וביתך, ובמכיל את האלו הקטנים, ואכן אמרו גבי כיבוי בעושה על דעת אביו, פירוש שהניחו אביו, ממכין בידו, משום דאביו מצווה להפרישו, עכשיו תקשיבו טוב, ודלא כפירוש רש"י שרואה שנוח לו לאביו, ואבי כמצווהו לכבות. ולכן רק מדרבנן אין אביו מצווה להפרישו. כלומר, מה אומר האור שמח? האור שמח אומר, אביו מצווה להפרישו, אפילו אם, הוא, אם אין בכלל זיקה אל האבא. לא, זאת אומרת, הוא לא מקבל את רש"י ורמב"ן מהצד השני. הוא אומר, גם אם אבא שלו לא רק לא מצווה אותו, וגם אם אבא שלו אין, לא ניחא לי, זאת אומרת, לא רואים שניחא לי, והילד סתם בא להדליק את המזגן בשבת, אני צריך להפרש לו מזה. ככה אומר האור שמח. זאת אומרת, אם נגיד סיכום ביניים, ביחס להבנת דברי רבי יוחנן, קטן העושה על דעת אביו, והחילוק שבין התיאור של המחבא בשבת לבין כל המקרים האחרים של האיסורים בתורה, מצינו בעצם שתי שיטות עקרוניות. השיטה אחת להגיד, שבת גם זה משום איסור ספייה, זו אפשרות אחת, שהיא מאוד מוזרה, תכף נגיד עליה מילה. אפשרות שנייה, זה להגיד שזה דין מיוחד בשבת, שצריך להפריש את הקטן, לא בגלל איסור ספייה הכללי, אלא דין מיוחד של אתה ובנך, וכאן הדין הזה, הגדר שלו, יכול להיות בשלוש רמות. הרמה הכי גבוהה זה הרמה שמביאה ביאור הלכה והפסקי ריד,
זה הרמה אומרת, מתי אתה עובר על איסור דאורייתא כשאתה לא מונע מהקטן לעשות מלאכה? רק כשאתה מצווה עליו במפורש לעשות את המלאכה. רמה שנייה היא רמה של רש"י ורמב"ן, שאומר לא, גם אם אתה לא מצווה עליו, אבל הוא רואה שנוח לך שאתה עושה את המלאכה, גם זה איסור דאורייתא. שיטת האור שמח אפילו מנמיכה עוד יותר, ואומרת, גם אם הוא לא רואה שנוח לך, גם אם אתה לא מצווה עליו, אלא הוא סתם עושה מלאכה, אתה צריך להפריש אותו. אלה בעצם שלושת האפשרויות, שלושת השיטות, וצריך לומר שבמידה מסוימת נראה לי ששלושת השיטות האלה, כלומר מה רמת הזיקה שצריכה להיות בין מלאכת הקטן לבין הדעת של האבא, כלומר איך לפרש את דברי רבי יוחנן, כמה צריך לפרש אותם באופן מרחיק לכת, נראה שהדבר הזה תלוי בחקירה היסודית. זאת אומרת, אם מדובר פה על שביתתו של האב עצמו, ובעצם מתוקף שביתת האב גם המעגלים שלו צריכים לשבות, הרי ברור שככל שאנחנו יותר מתמסרים לעמדה הזאת, נדרשת זיקה יותר גבוהה בין הדעת של האב לבין המעשה. זאת אומרת, יהיו כאלה שיגידו, מתי זה נחשב כאילו האבא לא שובט כשהילד עושה מלאכה? רק כשאבא שלו מצווה עליו. דום יד המחמר. תהיה דעה בתונה יותר, תגיד. לא, מתי נדרשת, מתי זה נחשב לשביתתו של האבא? מספיק שהילד רואה שנוח לו לאבא שלו. אבל שיטתו של האור שמח, שאומר שגם אם אין בכלל ציווי ואין בכלל ניחלי לאבא, עדיין האבא צריך להפריש אותו, יכול להיות שהדעה הזאת כבר מעבירה אותנו לאפשרות השנייה של החקירה, שאומרת שיש ציווי על הקטן מצד עצמו, ולכן אבא שלו צריך להפריש אותו, גם אם הוא לא מצווה עליו וגם אם לא ניחלי, הוא צריך להפריש אותו. מה הראיה שאכן עמדתו של האור שמח נאתרת לצד הזה של החקירה? את מי מביא האור שמח? הוא מביא את האבן עזרא. וכן מפרש האבן עזרא בפרשת קדושים, דאיש אמו ואביו וכו', ואת שבתותיי, דזה מיוחד בשבת ולא ביום טוב, שאביו מצווה להפריש הקטנים. הוא מביא את שיטת האבן עזרא. כיוון שהוא מביא את שיטת האבן עזרא, אז ממילא משהו שהוא סובר שיש איסור מפורש לקטן, זאת אומרת יש איסור לקטן בן שלוש לשבות. וכיוון שיש לו איסור, אבא שלו צריך להפריש אותו, גם אם לא מתקיימים התנאים של שהוא מצווה אותו, או שניחא לי. לעומת זאת, אם אנחנו כן אומרים שהאיסור של הילד הוא מכוח האב, זאת אומרת, זה לא איסור של הילד, אלא זה חלק משביתת האב, ברור למה גם רש"י ורמב"ן, ועוד יותר פסקי הריד, דורשים שתהיה זיקה בין הדעת של האב לבין המעשה של הילד. צריך לומר שבמידה רבה, אפשר לראות אולי את ההבחנה הזאת שהצעתי עכשיו, גם ביחס לדברים שמופיעים במחילתא. אם תסתכלו במחילתא, בשתי המחילתות, יש איזה פער מסוים, שאני לא בטוח שאפשר לדייק אותו, אם אתם חושבים שלא תגידו, אבל נדמה לי שאפשר. המחילתא, וזה במקור הראשון, בדף אחד, המחילתא דרבי ישמעאל אומר, אתה ובנך וביתך, אלו הקטנים או אלו הגדולים, אמרת, והלא כבר מוזרים הם. מה תלמוד לומר אתה ובנך וביתך, אלו קטנים. אומר המחילתא רבי ישמעאל, מניין אנחנו יודעים שהקטנים שמדובר פה על קטנים? כי גדולים כבר מצווים, לא יכול להיות שאתה ובנך וביתך הכוונה לגדולים. לא לגדולים ומסיבות אחרות לא מדין חינוך. משמע? שמדובר פה על קטנים. זה הלימוד של המחילתא דרבי ישמעאל. מאוד מעניין שרש"י מצטט כביכול את המחילתא דרבי ישמעאל, אבל לא בדיוק. רש"י אומר, אתה ובנך וביתך, אלו קטנים. או אינו אל הגדולים, אמר, תראה כבר מוזרים הם, אלא לא בא, אלא, עכשיו היינו צריך להגיד מה שכתוב אצלנו במחילתא, אלו קטנים, אלא מה תלמוד לומר, אתה ובנך וביתך, אלו קטנים. מה רש"י אומר, הוא משנה מהלשון של המחילתא, אלא לא בא, אלא להזהיר גדולים על שביתת קטנים. מעניין למה הוא משנה. זאת אומרת, למה הוא לא אומר אל הקטנים? למה הוא אומר להזהיר גדולים על שביתת קטנים? זאת אומרת, הביטוי להזהיר גדולים על שביתת קטנים הוא בכלל לקוח בהקשר של הנבלות, של לא תאכילום, לא תאכלום, לא תאכילום. זאת אומרת, נראה שרש"י מבקש לקשור את האיסור הזה אל הגדול.
ולא להשאיר אותו רק אצל הקטן. זאת בשונה מהמחילתא דרבי שמעון. המחילתא דרשב"י, שם כתוב כך, תראו במקור 2, אתה ובנך וביתך, יכול בנו וביתו הגדולים, כשהוא אומר, אתה הרי בנו וביתו הגדולים, אמורים, מה תלמוד לומר, בנך וביתך, אלו בנו וביתו קטנים. עכשיו שימו לב את ההמשך שלא מופיע במחילתא דרבי ישמעאל. שלא יאמר לבנו קטן, הכניס לי כלי זה מן השוק, הכניס לי כלכלה זו מן השוק, יכול יחזר אחריהן שלא ישברו חרסים, שלא ינדזו צרורות, תלמוד לומר לו, תלמוד לומר, אתה, מה אתה מדעת עצמך, מלאכת עצמך, אף עד מדעת עצמך. זאת אומרת, מה אומר פה המחילתא דרשב"י, תכף נגיע לחלק האחרון שלו, הוא נותן דוגמאות, מה הדוגמאות שהוא נותן? הדוגמאות שהוא נותן, שלא יאמר לו, הכניס לי כלכלה, שלא יאמר לו, תעשה לי כך, שלא יאמר לו, תעשה לי כך. במחילתא דרבי ישמעאל נאמר, אלו קטנים. נקודה. האם ייתכן לומר שאולי באמת החקירה שלנו מתאימה להבחנה בין המחילתא דרבי ישמעאל למחילתא דרשב"י? שלפי המחילתא דרבי ישמעאל שכתוב אלו קטנים, באמת המחילתא דרבי ישמעאל אומר אלו קטנים, כלומר ציווי על הקטנים שהם שביתתן עליך, נכון? אתה צריך להוציא את זה לפה, אבל יש ציווי על הקטנים, הקטן למטה מגיל חינוך מצווה. לעומת זאת, המחילתא דרבי שמעון בר יוחאי, כשהוא אומר אלו קטנים, הוא מיד מוסיף למה הכוונה, אלו קטנים שלא יאמר לו הכניס לי כלכלה זו. לאן זה לוקח את זה? זה לוקח את זה קטנים, אבל קטנים מכוח היותם שייכים לך. זאת אומרת, הם עושים בשבילך מלאכה, אז מה היו לך חכמים בתקנתם? זה כאילו אתה עשית. עוד פעם, אני הולך לפי חתם סופר. דום ידי מחמר. כלומר, יכול להיות שבאמת לפי מחילתא דרבי ישמעאל, יש איסור לקטן בפני עצמו, ולמחילתא דרשב"י, האיסור הוא לא לקטן, האיסור לאבא, לעשות דרך בנו הקטן מלאכה. דבר מרתק, ששתי המחילתות הללו לא מופיעות בבבלי. את הבבלי לא מתייחס להם. היינו מצופים שבקוף כף א' או במקומות אחרים שיש התייחסות, אין התייחסות לזה. הבבלי לא מתייחס בכלל לדבר הזה. עד כדי כך שחלק מהאחרונים רוצים לטעון שאין החינמי, שהבבלי לא מקבל את הדרשות של המחילתא, וחושב שכתוב אתה ובנך וביתך, הכוונה לגדולים. כמו שביחס לעבדים הם מחויבים במצוות, ובכל זאת כתוב עבדך כי אחריותך עליהם, אז גם ילדים גדולים אחריותך עליהם, כי יש גם ילדים גדולים, ילד בן 14, כן אחריותך שהוא ישמור שבת. עד כדי כך חלק מהאחרונים מציעים, כי עובדה שהבבלי מתעלם מהאפשרות הזאת. זאת אומרת, ההתעלמות מהאפשרות הזאת, לפחות לפי איך שמבין את זה לדוגמה בית אפרים ואחרים, סוברת שבאמת לפי הבבלי האיסור הוא, אין דבר כזה איסור קטן בכלל בשבת. אין איסור קטן. זה גם יכול להסביר למה הריטב"א והרשב"א פרשו את דברי רבי יוחנן כאיסור ספייה. למה הם פרשו? אמרנו שזה קשה. למה הם פרשו כאיסור ספייה? מפני שהריטב"א והרשב"א אומרים, אנחנו לא מצינו בבבלי איסור קטנים. אין את האיסור ש... ולכן חייבים לומר שמה שנאמר פה שאוסרים עליו, שאומרים לו אל תחבא, זה לא מדין איסור קטנים, זה לא מדין, אלא זה מדין ספייה. זאת אומרת, לפי השיטה הזאת שבבבלי זה לא מופיע, המחילתא לא מופיע, באמת יכול להיות שבאמת לפי הבבלי אין בכלל איסור קטנים, לא כך ולא כך. כל הראשונים דילגו על הבבלי, ופסקי ההלכה כולם דילגו על הבבלי והלכו עם המחילתא ודיברו על הקטנים בשתי הווריאציות שאמרנו. אבל הבבלי מדלג על שתי המחילתות, וכאמור, אני מבקש להציע שאולי ההבחנה בין המחילתות היא באמת ההבחנה בין שני צדדי החקירה. נפקמינה נוספת, משמעותית מאוד, זה עבור מי עושה הבן את המלאכה. כמו שראינו במחילתא, נאמר במפורש, שהמלאכות, יש הבחנה בין מלאכות שהבן עושה עבור אביו לבין מלאכות סתם. כלומר, אומר המחילתא דרשב"י, יכול יחזר אחריהן שלא ישברו חרסים, שלא ינדזו צרורות, תלמוד לומר, אתה. כלומר, רק מלאכות שהבן עושה בשביל אביו, אין מלאכות שהן נאסרות, כך לפי המחילתא. מסתבר שבירושלמי יש עמדה שאומרת את הדבר הזה גם כן, מעמיד אדם בהמתו על גבי, סליחה,
ולא כן תני ראו אותו יוצא ומנקה את הסבים, אינת זקוק לו. זאת אומרת, גם הירושלמי אומר, אם הקטן עושה את המלאכה עבור עצמו, אינת זקוק לו. התפיסה הזאת, שאומרת שאם הקטן עושה מלאכה עבור עצמו, אינת זקוק לו, בוודאי נאתרת לאיזה צד של החקירה, שיש לו איסור או שאין לו איסור. שאין לו איסור. נכון? זאת אומרת, לכאורה, אם יש לו איסור, מה זה משנה אם הוא עושה את המלאכה הזאת עבור האב או עבור עצמו? העובדה שגם הירושלמי וגם המכילתא דרשב"י אומרים שאם הוא עושה מלאכה לעצמו, לא צריך להפריש אותו, שוב אני מדבר על קטן למטה מגיל חינוך, לכאורה מחזקת את העמדה שאין לו איסור לעצמו, מה שגם מחזק את זה, שבדיוק אותו דין גם מצוי ביחס לשביתת בהמה. גם על בהמה נאמר, מעמיד אדם בהמתו על גבי הסבים בשבת, ואפשר לראות את זה גם במכילתא דרבי ישמעאל במקור 3, למען ינוח שורך וחמורך, הוסיף לו הכתוב נייח אחד, להיות תולש מן הקרקע ואוכל. אתה אומר לכך בא, או לא בא אלא שיחבישנו בתוך ביתו, אמרת, אין זה נייח אלא צער. תלמוד לומר, למען ינוח שורך וחמורך, הוסיף לו הכתוב נייח אחד, להיות תולש מן הקרקע ואוכל. ברור שבמה יכולה לעבור על דין קוצר, אתה שם אותה בשדה, יכולה לאכול. יכולה לאכול, אתה לא צריך להפריש אותה מאיסור. למה? כי ברור שאיסור בהמתך הוא איסור בצד של החקירה שאומר אין לבהמה איסור בפני עצמו, יש לבהמה איסור כשהיא עושה חלק מהמלאכות שלך או כחלק מאי השביתה שלך. במידה מסוימת, כשנאמר על קטן שהוא לא צריך לעשות, שלא צריך להפריש אותו ממלאכה לכשעצמו, לעצמו, אלא רק ממלאכה שקשורה לאב, לכאורה זה דומיה בהמה, זה שם את החקירה בצד האחד של המטבע. מעניין לראות את ההבדל בין המכילתא דרשב"י למכילתא דרבי ישמעאל גם ביחס לזה, שהמכילתא דרבי שמעון בר יוחאי אומר, ובהמתך למה אני צריך? אם לימד שלא יעשה במלאכה, הרי כבר נאמר לא תעשה כל מלאכה. מה התלמוד לומר ובהמתך? לו יזכיר אדם בהמתו לגוי ולא ישילון ושלא תצא במסוי בשבת, יכול ירקין ליתר ותאכל, ויוחז לעשבים ותאכל, תלמוד לומר אתה, יכול לחזר אחריה שלא תהיה תולשת ועוקרת, תלמוד לומר אתה, מה אתה מדעת עצמך מלאכת עצמך, אף אם מדעת עצמה מלאכת עצמה. מעניין את ההבחנה בין המכילתא דרבי ישמעאל למכילתא דרשב"י. זה קשור לחקירה הראשונה שראינו ביחס לסיבת שביתת הבהמה. כל אחד מהם אומר משהו אחר. המכילתא דרבי ישמעאל אומר, למה הבהמה איננה מצווה? למה אני לא צריך להפריש אותה מאכילתה בשדה? בגלל למה אני אנוח, אוסף לה מנוחה אחת, עוד מנוחה. לעומת זאת, המכילתא דרשב"י אומר, למה? מפני שזה לא נחשב למלאכתך. וזה בדיוק שתי הווריאציות שראינו ביחס לשאלה, למה צריך שביתת בהמה? האם זה בגלל למה אני אנוח, או שזה חלק מהשביתה שלך? בכל מקרה, שני הצדדים האלה בוודאי לא מדברים על איסור עצמאי. עוד נפקמינה משמעותית, היא ביחס לשאלה שהרב יובל הזכיר מקודם, האם שביתתו ממילא היא על אביו או גם על אחרים. רש"י, שהזכרתי מקודם, מרחיב את דברי המכילתא ואומר, נקרא את זה עוד פעם, רש"י אומר, אינו אל הגדולים, אמרת הרי כבר מוזרים, אלא לא בא אלא להזהיר גדולים על שביתת הקטנים. להזהיר גדולים על שביתת הקטנים. עכשיו צריך לזכור מאיפה בא הביטוי הזה. להזהיר גדולים על שביתת הקטנים בא מהגמרא ביבמות. הגמרא ביבמות עוסקת בשאר האיסורים, אבל גם היא לא עוסקת באבא ואימא. להזהיר גדולים, קטנים על הגדולים, הכוונה לבית דין. האם בית דין צריכים להפרישו מאיסור או לא צריכים להפרישו מאיסור? האם רש"י שהוא אומר להזהיר גדולים על הקטנים והוא מביא את זה רוצה לומר שרעיון מחודש, שקטן צריך להפריש אותו גם לא רק אבא שלו, אלא גם מישהו אחר? צריך לומר יותר מזה. אם אתם זוכרים, ראינו שלכאורה יש סתירה בין שיטת רבי יוחנן, שאומר שעל דעת אביו אסור לו לעשות מלאכה, לבין הגמרא של רבי פדת ורבי יצחק בר ביסנא, ששם לכאורה אבא שלו או לא אבא שלו, כן נותנים לו לעשות מלאכה. ורש"י הציע שההבדל בין המקרה ההוא לבין המקרה הזה, ששם יש על דעת אביו, וכאן אין על דעת אביו. זאת אומרת, אצל רבי יוחנן זה אביו שאומר לו לא לכבות, ולעומת זאת במקרה של רבי פדת, לא מדובר באביו, ולכן הם לא צריכים למנוע מהקטנים האלה למצוא את עצמו מפתחות ולטלטל. כך הציע רש"י לעשות חילוק.
אבל השפת אמת מציע חילוק אחר. והשפת אמת אומר, יש חילוק. אתה ובינך וביתך, מי שמופרש להפריש קטן מבלכת שבת, זה רק אבא שלו. שם במקרה של רבי פתת, זה לא אבא שלו. כיוון שזה לא אבא שלו, הם לא אחראים על זה שהם ימצאו את המפתח והם יוליכו אותו. אבל לעומת זאת, אצלנו, רבי יוחנן, מדובר על דעת אביו, זה החילוק. כלומר, לפי השפת אמת, ברור שאתה ובינך, האיסור של מניעת המלאכה בשבת היא קשורה רק לאבא ולא קשורה לאחרים. צריך לומר שזה מחלוקת אחרונים. האמרי בינה אומר, רעיון מאוד מחודש, שכל גדול מצווה להפריש את הקטן ממלאכת שבת, לא רק אבא. לעומת זאת, השו"ת אחיעזר דוחה ואומר רק אבא, וזה מה שרציתי להגיד לך, הרב יובל, שיכול להיות שזה קשור למחלוקת הגרסאות ביחס למשנה, האם כתוב ששביתתו עליהן, שזה משמע כולם, לבין כתב יד פרמה ששם כתוב ששביתתו עליך, שזה חוזר לאתה, שזה חוזר לאתה ובינך וביתך. צריך לומר שגם השאלה הזאת מתחלקת יפה בחקירה שלה. כלומר, אם מדובר פה על הרחבה של שביתת האבא, אז ברור שמדובר פה רק על ציווי על האבא להשבית את בנו מעשיית מלאכה. אבל אם מדובר על מלאכת הבן, זאת אומרת שיש שביתה לקטן, יש ציווי לקטן, לכאורה יש אפשרות, לא חייבים, לא חייבים, עדיין אפשר להגיד שרק האבא, בתוקף היותו אבא מצווה, רק הוא אחראי על הבן שלו הקטן, כדי למנוע ממנו, אבל צריך לומר שזה יותר מחודש להגיד את זה, כי עובדה שיש דיון האם בית דין צריכים להפריש קטן מאיסור. לכאורה, אם זה איסור שהוא מחויב בו, אז בית דין כמו ביבמות, שאומרת מה שאומר הרב תמיר, שביבמות ברור שיש שם איסור, אז ממילא אם זה איסור, גם בית דין צריכים להפריש את הקטן. לעומת זאת, אצלנו, אם רק האבא, יכול להיות שזה כן נוטה יותר לצד של החקירה שאומר שזה לא איסור עצמאי לבן, אלא שזה איסור של האבא של הרחבת השביתה שלו. ומצטט כאילו במשנה, אבל כותב מפני ששביתתו עליך. כן, שהוא בעצם מחזיק את החבל משני הקצות. להזהיר גדולים על הקטנים... זהו, להזהיר גדולים על הקטנים זה מיבמות. לגבי שאר איסורים, שביתתו... לא, אבל הוא אומר שביתתו עליך, ולא עליהם. אה, שביתתו עליך, שביתתו עליך. הוא אומר בטלי. כן, כן. נכון, נכון, אז הנה, זה באמת הוכחה שהגרסה הזאת היא גרסה נכונה. נפקמין האחרונה... שמה? וזו ששנינו. נפקמין האחרונה, שאלה נחמדה ומעניינת, שגם היא יכולה לאתר למחלוקת הזאת, או לחקירה הזאת. כידוע, אישה או איש יכולים להדליק שבת, לקבל שבת מוקדם, לקבל על הצד דליק נרות, לקבל שבת באופן מוקדם. האם אמא שמדליקה נרות, או אבא שמקבל עליו שבת, ועדיין לא נכנסה השבת, יכול להגיד, לבן שלו, יכולה להגיד לבן שלו, וואי, שכחתי להכניס את הפלטה לחשמל, תכניס את הפלטה לחשמל, תלך את זה, זה כן. האם יכולה לעשות את הדבר הזה? כמובן, עדיין לא נכנסה שבת, היא קיבלה על עצמה שבת, מתוספת שבת לפני. אז פשוט שלגדול, אפשר, השולחן ערוך בסימן רש סמך ג' סעיף י"ז אומר, יש אומרים שמי שקיבל עליו שבת קודם שחשיכה, מותר לומר לישראל חברו לעשות לו מלאכה. אמנם הוא אומר את זה ביש אומרים, אבל כיוון שהוא לא מביא מחלוקת, אז כך נפסק בפשטות, כולנו עושים את זה דבר יום ביומו, או שבת בשבתו, אמא מדליקה נרות ואומרת לילדים, שכחתי, תדליק פה את האור, תכבה את זה, תשים את זה, עושים את הדברים האלה. יפה, שאלה טובה. השבט לוי חוקר ודן בשאלה המפתיעה, זה נכון ביחס להגיד לילד שלי בן ה-13. אבל האם אני יכולה, או יכול, להגיד את הדברים האלה גם לילד שלי בין ה-3, בין ה-4. ודווקא זה יפה, כי זה יוצא הפוך על הפוך. זאת אומרת, היינו אומרים לכאורה, אם לגדול שהוא מחויב בפשטות מותר להגיד, אז לקטן ברור שאפשר להגיד. אבל לכאורה זה תלוי בדיוק בחקירה הזאת. אם הקטן הוא רק מכוח אביו מצווה לשבות, מכוח אביו ואמו, אתה ובינך וביתך, זאת אומרת, אין לו ציווי מצד עצמו, אלא יש לו רק ציווי מצד אביו, אז ייתכן שעד רבה, דווקא קטן, שביתתו עליך, כלומר, אתה קיבלת שבת, אז גם זו שבת שלו, מפני שאין לו ציווי מצד עצמו. אין דבר כזה להגיד, הוא עדיין לא קיבל שבת, אין לו שבת, הוא מכוחך, שביתתו היא מכוח השביתה שלך. ולכן ייתכן שדווקא לקטן בן 3, ככה אומר שבט לוי, דווקא לקטן בן 3, אי אפשר יהיה להגיד, עדיף להגיד לגדול שהוא באמת לא קיבל שבת.
אבל אם אתה אומר שלקטן יש ציווי עצמאי מצד עצמו, אז צריך לומר שדווקא לכאורה במקרה כזה כן יוכל להגיד לקטן, מפני שאם יש לו ציווי עצמאי, הוא עדיין לא קיבל שבת, השבת עדיין לא נכנסה, ולכן אפשר לצוות אותו. ככה שבט לוי אומר, ואדרבה הוא משווה את זה לדומיה דמחמר, כן? זאת אומרת, אם זה האיסור של האב, זה דומיה דמחמר, ברור שאסור לו להגיד. אבל אם זה מצד עצמו מותר, שאלה דומה נשאל גם רב אושר וייס, והוא השיב בפשטות שבוודאי אפשר להגיד גם לקטן, והוא אומר, או אם אנחנו מבינים כשיטת הריטב"א והרשב"א שהאיסור של הקטן זה מדין ספייה, אז פשוט שמותר כי עבורו זה לא ספייה, ואם הבעיה משום אתה ובנך, אז במידה מסוימת, בשונה מבהמה, בכל זאת אומר רב אושר וייס, גם לצד הזה יש להם דעה, הם ברי דעה, ולכן הם עצמאים. זה כבר חותר להגיד שיש להם ציווי מצד עצמם. מה שנותר לנו לעשות בדקות הספורות שנותרו, זה אחרי שבעצם הנחנו פה את החקירה היסודית, האם יש לקטן ציווי לשבות מצד עצמו או רק מצד אביו והנפקמינות הנגזרות, צריך לרגע לחזור אחורנית ולשאול את עצמנו מה פתאום שבכלל יהיה דבר כזה, ציווי לקטן בן 3, וזה קשור גם למה שהרב תמיר אמר, מה השיעור, באיזה גיל, מה זאת אומרת, לקטן בן חודשיים, לילד קטן בן חודשיים צריך, כאילו צריך, גם לו יש ציווי, האם זה מתחיל מאיזה גיל, בגיל 2, שהוא פועל, שהוא חי הנושא את עצמו, זאת אומרת, אבל בכלל, מאיך היא תייסי לצוות קטן בן 3 לשמור שבת? זאת אומרת, בחקירה זה מאוד יפה, זה גם יוצא יפה בנפקא מינות, אבל מה הסברה? אפשר מאוד להבין למה קטן יהיה חייב לשמור שבת מבחינתי, זאת אומרת, כי הוא חלק מהרכוש שלי, כמו הבהמה, ממש כמו הבהמה. זה מובן, זה הגיוני. כל המעגלים שסביבי צריכים לאתר לשבת. אבל להגיד שזה ציווי מצד עצמו לקטן בן 2, זה מוזר מאוד. ניסיתי לחשוב, האם יש תקדים כזה, האם יש מקום כזה, שבו אנחנו יכולים לפגוש קטן מאוד מאוד צעיר שכבר מחויב במצווה. ומצאתי לפחות מצווה אחת מאוד משמעותית, והיא... איך? סוכה, שמיים, לא שמיים. סוכה, נכון, אז מזה העברתי את הסיכוי, נכון? שיטת שמיים, נכון? נכון, ראינו את זה, ששיטת שמיים, שאת התינוק, שדאג שגם התינוק, משם הגענו לשאלה של זה השיעור הכללי, על דין חינוך, כן? אבל מה עוד? איך? 3 רגלים עלייה לרגל, אבל גם שם יש גדר, קטן זה רק קטן, כאילו זו שאלה, נכון? זאת אומרת, זה לא... מה? שם זה רק קטן שחובת. זהו. אז מה אתם אומרים? ברית מילה? ברית מילה? לכאורה המקרה הזה הוא מקרה מאוד פשוט, נכון? ברית מילה, קטן מגיל 8, צריך למול. אלא מה? צריך לומר שגם שם, הגמרא בקידושין, נכון? הגמרא בקידושין בדף כ"ט, ובית על מצוות הבן על האב, למולו, לבדותו וכו'. אז שם גם צריך לומר שאותה חקירה קיימת. האם כשהאבא מל את בנו בגיל 8 ימים, הוא בעצם עוזר לו לקיים את המצווה שלו, קטן בן 8 ימים, מצווה להיות ממול, הוא צריך למול את עצמו, היות שהוא לא יכול למול את עצמו, אביו מצווה למול אותו. או שצריך לומר, לא, אביו הוא זה שנכנס בבריתו של אברהם אבינו על ידי הקטן הזה, הוא זה שקורט את הברית, והוא צריך להכניס את כל ביתו. צריך לומר ששתי הקריאות האלה אפשריות בפסוקים עצמם. זאת אומרת, אני אקריא לכם טיפה מבראשית י"ז, ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם, בין זרעך אחריך, עמו לכם כל זכר, ונמלתם את בשר עורלתכם. והיה לאות ברית ביני וביניכם, ובין 8 ימים עמו לכם כל זכר לדורותיכם. יליד בית ומקנת כסף, מכל בניכר אשר לא מזרעך הוא. ימול ימול יליד ביתך ומקנת כספיך, והייתה וריתי בבשרכם לברית עולם. לכאורה, פסוקים מאוד נאתרים לעמדה שאומרת, לא, אין פה ציווי לכל מקנת כסף. אני צריך שכל ביתי, כל זכר שמסתובב בביתי, יהיה לימול. המצווה היא שלי, אני מכניס את בני בבריתו של אברהם אבינו, מפני שלא יכול להיות שאני בביתי יהיה זכר שהוא לא לימול. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה אחרת, תגיד לא. אכן המצווה היא מצווה של הקטן להיות נימול ביום השמיני. הוא לא יכול להוציא אותה מן הכוח אל הפועל, אבא שלו מוציא אותה עבורו, המון הפקמינות, כן? זה בעצם, האבא, גם הפעם, כשהאבא עושה ברית מילה לבן שלו, מי נכנס לברית של מי? אמרת, אפשרות אחת, כשהבן נכנס, אבל אפשרות לברית של מה? שהאבא נכנס לברית, לא, זה הכל אברהם אבינו. כן.
כן, זה אפילו עוד יותר רחוק, גם האבא, גם האבא הוא מקנת כסף של אברהם אבינו, כאילו מה גם. כן? מה שאברהם עשה אז, מה שמוכרו שלו. כן? תראה, אני יכול לומר על עצמי, 4 פעמים זכיתי למול את ילדיי, וכל פעם רציתי מחדש בשביל החוויה שלי מול הקדוש ברוך הוא, לא עניין אותי. זאת אומרת, הוא היה מבחינתי הכי תמצא, כאילו להיכנס בבריתו. זאת אומרת, בסדר, אבל יכול להיות שזה משהו מגולומני קצת, כן? אבל אל מול העמדה הזאת, יכולה להיות עמדה שאומרת, לא, הילד מצווה, נפקא מינות, האם האב חייב למולו כשהוא גדל? זה נפקא מינה. נפקא מינה נוספת, האם האב מצווה בעצמו לעשות זאת, או אפשר גם אחר? האם כופין על האב לעשות? נפקא מינה נוספת, זה פטור האם, נפקא מינה נוספת זה מילה לאחר היום השמיני, נפקא מינה גדולה זה הברכות, מי מברך את הברכות, איזה ברכות? זאת אומרת, יש הרבה מאוד שאלות ביחס לשאלה הזאת. עכשיו צריך לומר, כן, רבי ציק? שאלה מבחינת המקום של ציווי, שכולם לא רואים אותו דבר, זה היה קורה, המקומות הפשוטה של ציווי, הוראה למישהו שיעשה מה שלא לבד בגלל קטן. כן. זאת אומרת, צריך לאדן את המילה, זה לא ציווי. כן. וחקירה לא יודעת, האם האב הוא נכון, אני מסכים. צריך למתן את הניסוח של הציווי. כן, כן. אז פה דווקא אני חושב שבברית מילה יותר פשוט, תכף נביא את זה גם לשבת, אבל צריך לומר שבברית מילה יש היגיון פשוט להגיד את הצד של החקירה, שכן, יש רמה מסוימת שהציווי, גם אם לא הציווי, אבל נקרא לזה שהציווי לעם ישראל זה שהבן הזה, עבור הבן הזה, הוא חייב לא להיות ממול. הוא חייב להיות ממול, לא להיות הרי. כן? זאת אומרת, יש פה... עכשיו, זה ברור למה. זאת אומרת, וכי יעלה על הדעת, שנחכה שהילד יהיה בן 13 כדי להיכנס בבריתו של אברהם אבינו, עד שהוא יהיה מצווה. זאת אומרת, יש פה מקרה שבו יש סיבה טובה להגיד שכן, ילד מרגע שהוא נולד, נדרשת ממנו הכניסה בבריתו של אברהם אבינו, מחכים 8 ימים כדי שהוא יהיה בר קיום, אבל מרגע לידתו הוא צריך להיכנס בבריתו של אברהם אבינו, הוא לא יכול לעשות את זה בעצמו, אבא שלו עושה את זה בשבילו. למה? שמה? יכול להיות שהוא נחכה, מה קורה? כן, אם הוא בכלל לא בר אחי, אז הוא לא נחשב אחר. אז טוב, זה ראייה מאוד למדנית. זה חוזר לשאלה קודם. כן. כשאמרת קודם סובייקט אובייקט, נכון, זה חוזר לילד הלדים. אז באמת עכשיו אני צריך לחדד, הילד הקטן הוא לא סובייקט. כן. זה אי אפשר להגיד. נכון. נכון, זה ברור. זה לא השאלה, כשרבי צריך לומר. ילד קטן הוא לא סובייקט. הוא לא סובייקט, הוא לא יכול להיות נמען לציווי. הוא לא יכול להיות נמען לציווי. כן. זה ברור לנו, נכון? אבל עדיין החקירה לחקירה, זה מבטל את החקירה. כלומר, אם זה רק מצד מצוות האב, הרחבה בקושו, וכו' וכו' בשבת, או שהתורה רוצה שילד יהיה נימול, בדיוק. עצמו לא כי אם זה בעלה, היא רוצה שילד ישבות בשבת. כן. לא סובייקט. או, בדיוק. עכשיו, בילד יהיה נימול, כן, הרב מומי, לא אוהב. זה לא זה, החקירה היא מדי עדנית כותבת. כי בעצם, אם הולכים עם המודל של ברית מילה, זה הקהילה. הקהילה צריכה כולה, זה לא הקהילה. אז אני רוצה להגיד, נכון. כן. אנחנו כולנו, כמו שנכנסים לסוכה, אני לא שמע את זה, אז כולם צריכים להיות בתוך הסוכה. אז כולם צריכים להיות נימולים וכולם צריכים לשבור. כן. מה הוכחה, אני רוצה ללכת לכיוון הזה. מה הוכחה לדעתי שכך צריך לתפוס גם את השבת וגם את ברית מילה, את שתי המצוות האלה, הן שתי מצוות שיש ביניהן זיקה. קודם כל זיקה ספרותית, תראו בדף 6 במקור האחרון, כן? ויאמר השם אל משה לאמור מול ויאמר אלוהים אל אברהם, כן? ויאמר השם אל משה עבר לצד השני צריך להיות, ואתה בשני המקומות, אצל משה, אך את שבתותיי תשמורו, לעומת בברית מילה, את בריתי תשמור עמו לכם כל זכר, וביטוי המפתח הדרמטי, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, והיה לאות ביני וביניכם, בשבת ובברית מילה. הברית היא אות, והשבת היא אות. יש עוד מצווה אחת, תפילין, אבל תפילין היא אות פרטית של האדם האינדיבידואל, כן? לאות על ידיך ולתותפות בין אליך. שתי מצוות יחידות שבהן עם ישראל עומד מול הקדוש ברוך הוא, בברית ובאות, זה שבת וזה ברית מילה. ולכן יש סיבה מאוד טובה לומר דווקא בשתי המצוות האלה שתינוק בן יומו, ואולי ההגדרה שלך היא הגדרה יפה, תינוק בן יומו כחלק מה,
קריטת הברית של הקהילה כולה עם ריבונו של עולם, לא יעלה על הדעת שיהיה ילד מישראל שהוא לא נימול. לא יעלה על הדעת שיהיה ילד מישראל שלא שומר שבת. גם תינוק בן יומו. עכשיו, באמת אני מסכים, זה לא ציווי לתינוק. אבל זה ציווי, אגב, זה עוד פעם חוזר לשאלה הקודמת שאמרתי, האם זה מוטל רק על האבא או מוטל על כולם? כמו שאמרתי, לאותם האחרונים שרוצים לומר שזה מוטל על כולם, הם עוד יותר הולכים עם התנועה הזאת. זאת אומרת, זה לבוא ולהגיד, כן, יש ציווי לילד בן שנתיים לשבות, כמו שיש לו ציווי להיות מול, מפני שיש פה שני אירועים שמכוננים ברית של קהילה שעומדת עם הקדוש ברוך הוא כשומרי שבת וכן נימולים. ולכן הצד הזה של החקירה, שדווקא במצווה הזאת קטן בן שנתיים, מצווה או קטן בן שנתיים, לא מצווה, אבל קטן בן שנתיים, יש לו סוג של ציווי לשמור שבת, או סוג של מחויבות, נקרא לזה ככה, לשמור שבת, שהוא לא יכול לממש אותה בעצמו, והוא צריך את אבא שלו, יש מקום, בדיוק כמו בברית מילה, לומר את זה דווקא בשתי המצוות הללו, דווקא במצוות שבת, ודווקא במצוות ברית מילה. להלכה צריך לומר, שיש פה כמה פרמטרים, אני לא אכנס עכשיו לכל הסוגיות, אני רק אניח, כיוון שאני לא פוסק, אז אני רק רוצה להניח את העקרונות שאיתם הפוסקים. יש כמה תשובות מאוד יפות באמת, כפי שציטטתי של רב אושר וייס, על המקרה, הרב מאיר, שאתה הזכרת, של הילדים שהולכים עם הטליתות, הוא מדבר שם על פולים, שהולכים הילדים עם הטליתות בשבת, כשאין עירוב, ובשביל לקחת אותם להורים שלהם, כן, לאבות שלהם, לבית הכנסת, כן? הוא דוחה את זה, הוא לא מקבל את הדבר הזה. צריך לומר שיש פה כמה פרמטרים לפסיקה. הפרמטר הראשון זה האם האיסור הוא מדין ספייה או האיסור הוא מדין שבת. דווקא האם האיסור הוא מדין ספייה, ככה אומר רב אושר וייס, יש צד להקל מפני שהרשב"א אומר שאיסור ספייה הוא רק מדאורייתא ולא מדרבנן. ולכן יש צד להקל, והוא רוצה לטעון שרק בדאורייתא ולא רק איסור בדאורייתא של מצווה בדאורייתא ולא במצווה בדרבנן. שם אין איסור ספייה. וזה פותח פתח להרבה מאוד מקרים שבהם כן אפשר להקל במקרים של הפסד גדול וכו'. כך גם אגב הביאור הלכה מפרש את הרמ"א שאומר ביחס לקטן שאפשר לתת לו משהו כדי להכניס משחשיכה, והוא שואל איך יכול להיות, אז הוא אומר כיוון שיש פה הפסד גדול וזה רק דרבנן וזה איסור ספייה, אז יכול להיות שבגלל זה אפשר להכניס. אז דין אחד האם זה איסור ספייה שאפשר יותר להקל בו, או שיש פה דין מיוחד של שבת. שאלה שנייה שעומדת על הפרק בפסיקה זה באמת שאלת הזיקה, האם זה על דעת האב, האם זה בציוויו של האב, האם זה באופן עצמאי נעשה. זה פרמטרים נוספים שצריך להתייחס אליהם. ופרמטר אחרון זה האם המלאכה הזאת נעשית עבור עצמך או עבור התינוק. אלה הפרמטרים שאיתם צריך לשחק כשמנסים לברר כל מקרה לגופו. והגיל. והגיל, כן. שכוח. עד כאן.